אנחנו ממשיכים ללמוד על שקידת התורה מתוך ספר נתיב התורה. אנחנו לומדים את הספר, כי אז זה ייקח לנו הרבה מאוד זמן, אבל אנחנו לומדים את התוכן של פסקה פסקה. מי שיש לו הספר הזה, זה בפרק א', עמוד ד'. עד עכשיו למדנו שהתורה היא סדר העולם, שהתורה היא קיום העולם, שבלי התורה האדם הוא אדם מת. לכן ריבונו של עולם אמר, יום השישי, אם אתם מקבלים את התורה, טוב, אם לא, כאן תהא קבורתכם. זה הקיום, זה הסדר של העולם, זאת ההדרכה אל האדם. ועכשיו, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אנחנו נכנסים לפרטים. עכשיו חיברתי מיקרופון, שומעים אותי נכון? אז בגמרא עירובין, נון דלת עמוד א', המלך בדרך ואין לו לוויה, יעסוק בתורה, שנאמר, כי לוויתכם חש בראשו, יעסוק בתורה, שנאמר, חן הם לו ראשך, חש בגרונו, יעסוק בתורה, שנאמר, ונקים לגרגרותיך. חש בבני מאיים, יעסוק בתורה, שנאמר, ריפוד תהיל לשורך, צריך פה דגש ברש, אוקטיות בגד כפת, רש, שאף אחד לא יודע איך מסדרים את הדגש הזה. חש בכל גופו, יעסוק בתורה, שנאמר, ולכל בשרו מרפא. אמר רב יהודה בר עדה ברכיה, בוא ראה שלא מידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. האדם נותן לחברו סם, יפה לזה, וכשה לזה, קדוש ברוך הוא נותן תורה לישראל, שם חיים לכל גופו, שנאמר, כל בשרו מרפא עד כאן. אם כן, העניין הראשון, שהוא שאדם הולך בדרך. אכן, החיים הם דרך. הדרכים בחזקת סכנה. הדרכים הן מסובכות. בדרכים יש בעיות, יש קשיים. זה לא קל להסתדר בדרך. ראינו במדבר, בדרך, ראינו מה עבר עלינו. החיים זה לא לונה פארק. זה מקום מאוד קשה. ואדם צריך הדרכה כדי לא להסתבך. מה אנחנו לא מבינים? אנחנו לא רואים איך האדם מסתבך.
אנחנו לא ראינו דור המבול ודור הפלגה ועוד הרבה הרבה צרות לאורך הדורות, ועם ישראל ובאומות העולם. ראינו וראינו. אז אדם צריך הדרכה. כמובן, לא אנחנו היחידים ששמנו לב בזה, אלא כל האנשים הרציניים על פני כדור הארץ. פילוסופים, אנשי מוסר, אנשי פסיכולוגיה, שלטונים, בעלי שלטון, עלמים, שליטים, חיפשו פתרון למצוקה הזאת, הנוראה, של המין האנושי. ומצאו או לא מצאו? תשובה, מצאו ולא מצאו. מצאו פתרונות חלקיים, כפי שנראה בהמשך. למה הדבר הזה קורה? והחיים כל כך מסתבכים. כי העולם כשלעצמו אין בו תשובה למצוקות שלו. התשובות שייכות לעולם אחר. התשובות צריכות לבוא ממקום אחר. העולם לא בא אלינו עם קשר ותשובותיו זה ליד זה. לכן אדם צריך לשבור את הראש כדי למצוא את הפתרון. ועכשיו הוא מציין כאן חמש בעיות, חכמים מציינים חמש בעיות בהם נקלע האדם. חש בראשו, חש בגרונו, חש בנימיו, חש מעצמותיו, חש בכל גופו. שהאדם נקלע בהם. הראשון, חש בראשו. מה זה הראש? השכל. השכל אינו פותר לו. השכל מבולבל. רק שנייה. האדם טועה בכל מיני שיקולים.
זה השכל. אומנם דיברנו הרבה פעמים על כך שהשכל יש לו מנגנון בקרה עצמי, הוא יכול לבדוק אם הוא טועה. נכון מאוד. ובכל זאת, אנחנו רואים שאנשים כן טועים. לצערי. טעויות חמורות מאוד. שעולות מחרב למין האנושי. כי, כפי שאמרנו, הפתרון של בעיות העולם הן מעל העולם. אפשר לפתור בשכל שאלות פשוטות, וגם בזה הרבה טעה המין האנושי, גם בפיזיקה, גם בחינוך. כל וחומר בשאלות רוחניות. זה הסוג הראשון. זה החלק העליון שבאדם, השכל. בספר בסמה, ספר מרת עיניים, פירוש על השולחן ערוך, חושן משפט, סעיף ב', הוא מביא בשם המהריל, אל תשב בדין אם בא לבטלי. כי השכל של בא לבטלי והשכל של הלומדים הם שני הפכים. שולחן ארוך, חושן משפט. גימל, אמרתי בית גימל. מרת עיניים יוד גימל. בתשובות מהרי וייל מראשון אשכנז. כתב למהרש זל, ואם תשמע לצאתי לא תשב אצל הקהל בשום דין. דידיעת, דידעת, שפסקי הבלבטים ופסקי הלומדים הם שני הפרחים. ואמרו בפרק זה עורר, כך היו נקי הדת שבירושלים עושים ולא יושבים בדין, אלא אם כן היו יודעים מי ישב עמם. אז התורה היא מדריכה את השכל שלה. אמרנו הרבה פעמים שאנחנו לא נגד השכל הרגיל של האדם. אנחנו בעד דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ מוסבר בספר אורות
התורה. דרך אחרת זה המוסר הטבעי, וזה הבינה הטבעית. אם אין לך שכל טבעי ובינה טבעית, אתה גם לא תצליח להבין מה שכתוב בתורה, אתה תבלבל, אתה תצלב, לא יודע מה יקרה. אנחנו בעד. גם הובא ברב שמעון שקופ, בהקדמה, שהתורה בנויה על השכל הטבעי. ועל יסוד השכל הטבעי, היא בונה קומות יותר עליונות. אתה מוציא מחברו עליו הראייה, כי מה שנמצא אצל בן אדם זה שלו. נקודה. הוכחה. לא צריך הוכחה. אבל זה אצלו. מה אתה רוצה ממנו? בשביל זה אני לא צריך תורה. אני צריך תורה כדי לברך הלאה. אם יש ויכוח, מה עושים, איך מברכים. אבל איפה כתוב בתורה שמה שיש לבן אדם זה שלו? אלא מה? זה של מי? קומוניזם? שהכל שייך לכולם? אולי לעתיד לבוא. אבל השכל האנושי הוא לא מספיק. מעל השכל האנושי צריך שכל, גם בספר הכוזרי. חז וחלילה לתורה לומר דבר נגד השכל. אבל היא יכולה לומר דברים מעל השכל. יש דברים מעל השכל. השכל, הוא לא יודע את הכל. הלאה. דבר שני, חש בגרונו. מה זה אגב? הגרון זה הכלי שמדברים בו. כוח הדיבור. השכל, אחר כך הדיבור. הדיבור גם זקוק להדרכה. אחרת האדם אומר שטויות. אחרת הוא מתבלבל. גם אם הוא חושב נכון, הוא לא מצליח לבטא את זה נכון, לתרגם את זה נכון, הוא לא מצליח. איך אומר רש"י? שהאדם הוא נפש חיה, כמובן, גם הבהמה היא נפש חיה. אבל הנפש של האדם יותר חיה, כי יש בו דעת ודיבור. לא רק דעת, אלא גם דיבור. הרמב״ם קורא לשכל של האדם
השכל הדיברי. שכל שבא לידי ביטוי בדיבור. בשביל מה אני צריך שכל דיברי? אם יש לי שכל, זה מספיק. זה לא ככה. השכל הוא לא מצליח לעקוף את הכל. הוא מורפל לפעמים. הוא רץ בתוך הראש לכל הכיוונים. הדיבור מכריח את השכל להתבטא בצורה ברורה. כמו שאמרנו, זה יכול להיות מערבולת מסובכת בתוך הראש. רעיונות מתרוצצים בכל הכיוון. כשאדם מבטא בשכל, הכל ברור. ברוך השם. גם השכל, גם הדיבור, הוא חברתי. הוא קשר בין אדם לחברו. מה שכן, השכל שיכול להיות גנוז באדם פנימה. וזה לא מספיק. כי אדם לא חי לבד, הוא חי עם עוד אנשים. והוא צריך להיות מסוגל להסביר לשני. ולא שיהיה מצב שלא יבין איש את שפת רעהו. לכן צריך בדיבור. מדריכה את הדיבור של האדם. שלא יהיה דיבור מטעה, מבולבל, חשבי גרונו, הגרון, מבטא. אבל בי שיש גם אותיות שיניים, לשון, שפתיים, חייך, בסדר, דטלנט. שלוש. חש בבני מאב. המאיים זה יותר נמוך. המאיים זה החיים. אדם אוכל, מתקיים יפה, ברוך השם. אבל אי אפשר רק לחשוב את זה בראש. צריך גם לחשוב בחיים. צריך לאכול וכן הלאה. אבל וכן אנחנו לא יודעים כמה תקלות יכולות להיות בזה. אוי ואבוי. כמה יצרים. כמה תעבור, כמה תינה, כמה תינה, כמה קינה. איי, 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 איי. מה קורה בבני המאיים?
לפעמים אדם אומר, יש לי תחושה מן הבטן. איזה תחושה. איזו נטייה יש לו. איי, איי, איי. ולכן הוא זקוק לתורה. כדי להראות לו את הדרך. איך מסתדרים עם בני המאיים. אנחנו לא בעד שאדם יהיה סגפן, יהיה עצוב, יהיה מסכן. לא. אנחנו בעד שיחיה חיים טובים ונעימים. אבל לא. לא להגזים. לא להפריז. לא לקלקל. התורה לא הטילה על האדם דברים מעבר יכולתו. התורה זה איזון מופלא. המתקלה. אם נפתח יותר את התאווה, אדם ידרדר לגמרי. אם נסגור יותר את התאווה, הוא גם יישבר. זה שיווי משקל אדיר. היה מקום. לבקש מן האדם להיות סגפן מקצועי. נכון. ככה זה יחידי יחידים צדיקים. אבל רוב האנשים אינם יכולים לעמוד בזה. אבל צריך הדרכה. דבר שלישי, דבר רביעי, עצמות, העצמות חוט ידרה של האדם. הם מחזיקים את האדם. הם בלאדם. איך אומרים, האדם הזה, אין לו עמוד שדרה. צריך אדם של רוח, שלא יהיה שבשבת, וכן הלאה. צריך שיהיה קשה. לא קשה במובן רב אכזרי, לא במובן הזה קשה, אלא במובן עמיד, עמידות. הפסיכולוגים המציאו מילה חדשה, רזיליאנס, עמידות. הקורונה בא לשבש לנו את החיים בצורה נורא, צריך עמידות. איך אדם קונה עמידות? איך הוא לא מתלתל כל רוח? מישהו זה הוא צריך לחיכונות. מישהו זה הוא צריך דרכים מכוונים. זה הדבר הרביעי שהתורה עושה. דבר חמישי, חש בכל גופו. כלומר, אמרת דברים יפים, השכל, הדיבור, המעיים.
העצמות. יש עוד דברים בחיים. יש רגש. יש לקרוא ספרים, יש לטייל, יש משפחה, יש תרבות, יש ספרים, המון המון דברים. שהם נמסכים, נבלעים באישיותו של האדם, בגופו של האדם. וגם בהם, אדם נבוך. אז מה הפתרון? התורה מדריכה אותו. בכל גופו. בכל אישיותו. התחלנו בעולם העליון, השכל, אחר כך הדיבור, אחר כך עולם אמצעי, יותר נמוך, התאוות, הופעתו בעולם. זה הדרכת האדם. בשביל זה, אני לומד תורה. בשבילי, וכמובן, בשביל עם ישראל, אדם לומד תורה, זה מחלחל על כל החברה. אבל יש אנשים שלומדים תורה, ומה שמחלחל, השם ישמרן. איזה חילול השם. אוי ואבוי. לכן, יש תנאים באמת לימוד תורה. זה פרק ב', הכנה ראשונה, ענווה. הכנה שנייה, הסתלקות מהגשמיות, ועוד הכנות, לימוד בלילה, לימוד מתוך דוחק, לימוד לא לפרקים, לימוד בין אני בין השיר, חמש מלאכת תוארי, שש, לא, המון המון, הכנות. אני מוכן. להיכנס לכל ההכנות. אבל קודם אני צריך לדעת בשביל מה אני לומד. מה המטרה? מה המטרה בכל זה? בכל הלימוד הזה, מה המטרה? ואז, בעזרת השם, אני אכנס לעובי הקורה. עכשיו, הוא אומר לנו בסוף, דבר כזה. התורה היא רפואה. רמב"ם, שלושה פרקים. יש רפואת הגוף, יש רפואת הנפש. יש כל מיני רפואות. פה אנחנו מדברים על רפואת הנפש.
שכמובן, לפעמים היא גם מקרינה על רפואת הגוף. אמר רבי יהודה בר אלחיה, בואו ראה, שלא כמידת בשר ודם, הקדוש ברוך הוא. מידת בשר ודם, אדם נותן לחברו סם, נפל הזה בקשר הזה, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לישראל, סם חיים לכל גופו שנאמר וכל בשרו מרפא עד כאן. כלומר, התרופות הן נקודתיות. מרפא את זה, איי, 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 תופעות לוואי, לא נעימות, לדבר אחר. אז מה עושים? אז למה אתה נותן תרופות? אין ברירה. אנחנו שוקלים. הרופא שוקל את הרווח, את ההפסד, הוא שוקל. לכן, כתוב בסידור לתראייה, לגבי, לא. כתוב גם בסידור לתראייה לגבי הברכה אחרי הרפואה, וכבר רמב"ן ספר תורת האדם שער הסכנה. כן, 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 הוא אומר הרמב"ן שער הסכנה. למה כתוב בתורה ורפו ירפא? וחכמים אומרים מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. נו, בוודאי שיש רשות לרופא לרפא. מה זה רשות? מצווה גדולה מאוד. הצלת נפשות, או הצלת הבריאות. תשובה, אומר הרמב"ן. אבל אתה לא יודע תופעות הלוואי, ולכן אתה צריך רשות. אז יש אנשים עם ציור רפואה הוליסטית, שזה מרפא הכל בבת אחת. זה יפה מאוד, רק זה לא מוכח מדעית, זה הכל. אבל התורה היא דבר שלם, לימוד אחד, מצווה אחת, זה לא מזיק לדבר אחר. הכל דבר שלם. תורת השם תמימה. משיבת נפש. כמובן, לא, בתנאי שלא טועים בתורה. התורה, תורת השם תמימה,
משיבת נפש. משפטי השם צדקו יחדיו, יחד, יחד זה צודק. אבל יש סתירות, כן, שמנו לב. בשביל זה יש גמרא. הגמרא מתרצת את הסתירות. פעם תלמידי הישיבת מרכז הרב התווכחו. מה עדיף? ויכוח, צעירים ידוע. תורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל. התווכחו הרבה הרבה. באו לרב צידו רבינו, אמר להם, ענן, בשלמות כעסקינן. אנחנו עוסקים בשלמות. אבל מה עושים אם יש סתירה בין עם ישראל וארץ ישראל? אין סתירה. מתרסקים בעם ישראל, זה מחזק את ארץ ישראל. מתרסקים בארץ ישראל, זה מחזק את עם ישראל. מתרסקים בתורה, מחזק את זה, מחזק את זה. תורת השם תמימה. הכל ניתן מפי ריבונו של עולם. ואין סתירה. לכן, זה לא כמו תרופה אנושית. אתה רואה שבמהלך הדורות, הפילוסופים השונים, אנשים רציניים, שברו את הראש. והביאו לנו הרבה מאוד פתרונות. אחר כך בא פילוסוף אחר, הרס. בא פילוסוף, הרס, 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 הרס. וזה לא נגמר. פילוסוף עולה ופילוסוף בא, בתורה לא למד. למה זה נהרס? כי כל פילוסוף היה לו רק פתרון חלקי, לא על הכל. ולכן זה גם יזיק לדברים אחרים. ולכן באו אחרים, אמרו, זה חסר, זה חסר, זה חסר. התורה היא תורת אמת. מאלף, עטף, דרך מהם, כוללת את הכל. מה שכן, השיטות השונות, גם יש שם הרבה דברים טובים, אבל הם חלקיים. הם מפקירים את השאר. ובתורה יש הכל, ויש הכל במשקל. בהתחלת ספר יצירה, מתקילה המשקול. עד כאן השיעור שלנו, השקידת התורה, ברוך השם. גם השגתי מיקרופון, אז גם כשאני עוסק בדברים אחרים, כדי לא להירדם. שום. היום זה יום רביעי. יש שיעור.